ממליצה לעשות במקרים כאלו, שאנשים פשוט לא מצליחים להתנתק? אז החוק בא ושם סוף לדבר הזה. בעצם יש פה איזשהו שעון חול שמתהפך ברגע שהלקוח מודיע לחברה המסחרית, לא רוצה יותר. אנחנו כבר לא במשחקי חיזור גורלי, ואי אפשר להשאיר מישהו בעל כורחו, אלא החוק מחייב את הניתוק. אם זה לא קורה, ואגב, אז זאת לא החברה הראשונה, וגם כנראה לא החברה האחרונה שאנחנו מגישים נגד התביעה בהקשר הזה. זה טריק ידוע של החברות הגדולות, בואי נודע על האמת. נכון, נכון, אבל היום יש חוק. בשנת 2008 נכנס תיקון לחוק שהפך את מרכז הכוח ונתן אותו, שם אותו בידי הצרכן, ולא יותר בידי החברה המסחרית. אז לקוח והצרכן לא צריך יותר לחזר על פתחיה של החברה. היום, תוך 3 ימים, ימי עסקים, מחויב הניתוק. לא קרה? בואו נבדוק, אתם מוזמנים לפנות, להתקשר, ונראה האם באמת זה משהו שהוא שיטתי ורוחבי ומתאים לתביעה ייצוגית, או שהוא משהו פרטני. יותר מזה אני אומר, שבמקרה הזה של תמי 4, בגלל באמת שנצברו הרבה מאוד תלונות, והרבה מאוד לקוחות שזה קרה להם, כי זה גם מתודי ורוחבי, פתחנו קבוצה בפייסבוק, של נפגעי תמי 4 למעשה, שזה כל תמי 4 המשך חיוב לאחר ניתוק, שבעצם כולם, כל מי שזה קרה להם, מוזמנים להיכנס לשם ולהשאיר את הפרטים שלהם. אנחנו נעבור על זה ונטפל בזה. אני בתביעה הזאת עם שותפה יחד עם חברי הטוב, עורך דין פנחס מיכאל אור, שאנחנו ממש מנהלים את זה כאיזושהי שליחות. לא ייתכן שדברים כאלה יקרו פה במדינה מתוקנת. כן, עידן, אתה לא שילמת, נכון? את החוב בסוף שילמתי. שילמת?